בוקר טוב. נפל בחלקי להיות המרצה של הקורס בתורת המשפט, זה עכשיו הקורס הקשה בלימודים. אני אומר לתלמידים שלי שאני עושה את הדרך של סיפורי מעשיות, מה שעושה כל הדבר קשה כאן. וזה התפקיד שלי הבוקר, דרך אחרת, לנסות לסרטט את הדמות של סבא, בעיקר באמצעות מעשיות. בכניסה לאולם אתם תוכלו לראות את הכובע של סבא, את הטופ האט. כשסבא התמודד להיות רב ראשי, הייתה תחרות קשה בינו לבין הרב חרל"פ. היו מטות בחירות, כמו היום. והייתה קבוצה של מנהיגים חרדים שאמרו לסבא, אנחנו נתמוך בך, you have all the qualifications, יש רק שני דברים שאתה צריך לשנות. לשנות את הכובע, לכובע יותר עגול, יותר מסורתי, ואתה צריך גם לוותר על הדוקטורט, לשלוח מכתב לאוניברסיטה של לונדון, שאתה כבר לא דוקטור. סבא לא הסכים בשום פנים, הוא אמר זו דרכי, ואני חושב שהדוקטורט על התחיל, כל מי שמסתכל בכל המחקר שנעשה שם, מחקר זואולוגי, ארכיאולוגי, שפות עתיקות, כולל סנסקריט, כולל סינית, רואה את האמונה של סבא בכך שלא רק שאין סתירה בין התורה לבין המדע, אלא שזה הכל התגלויות שונות של אל אחד, ויש חשיבות לעיסוק בעולמות השונים וליצור ביניהם סינתזה. זכיתי להכיר את פרופסור לב, שהייתה לו, הוא סיפר לי הרבה סיפורים על סבא. סיפור אחד שאני אספר לכם היום, ביום שלישי לסבא היה חברותא עם פרופסור לב, היה ביניהם הסכם. שעתיים סבא היה מלמד אותו גמרא, אחר כך פרופסור לב היה מלמד את סבא שעתיים פיזיקה גרעינית. זה היה נושא שרק התחיל, סבא היה מרותק, מאוד נמשך לעולם הזה. סיפר לי הגבאי שבכנסת משום, שסבא היה יוצא לבית הכנסת ברבע לשבע, התפילה הייתה מתחילה בשמונה, תמיד היה מגיע בזמן, וכל הדרך הזאת היה לו את רחוב קרן תאיינת ללכת, שכל שתי דקות היה נגיד שזה בחור ישיבה, איזה רב שכונה, שואלים אותו שאלות, והוא היה עונה, הרי אני כבן עזר בשוקי טבריה, עונה חופשי. בבית הכנסת היה פרופסור צונדה, את הרופא הידוע יושב לידו, ומתוך אהבת המדע, אם היו מדברים, והדבר היה צריך כל הזמן לגשת ולהגיד לרב, זה נכון. לא ראוי, וכו'. אז הנקודה הראשונה שהדוקטורט על חלק מבטא, זה את החיבור של ההלכה למדע. אם יישאר לי זמן בסוף, אני אספר לכם עוד סיפור מופלא על הערך שסבא ראה במדע העכשווי. אני אקצר בנקודה השנייה שרציתי להזכיר, כי בן דודי תיאר את זה כל כך יפה, אני רק אומר מזווית אחרת. זה ברור לי שהעיסוק של סבא בתכלת, כמו העיסוק של רבים אחרים בזמנו, היה חלק מכמיהה לתחייה רוחנית בארץ הזאת. התכלת נעמה עם הגלות. לא משנה עכשיו אם זה נעלם בגלל הכיבוש המוסלמי, כמו שסבא חשב במאה השביעית, או בגלל כללים של האימפריה הרומית במאה הרביעית, וכל מיני שזה באמת לא משנה. אבל היא נעלמה בכוח הזרוע, והרצון לחזור אליה היה כמו הרצון לחזור לארץ, חלק לחזור למשהו שנלקח מאיתנו בכוח הזרוע. יתרה מזאת, כפי שבן דודי ציין, התכלת שבציצית קשורה, פתיל תכלת, אותו ביטוי, מופיע גם בבגדי כהונה. ולתכלת הזאת יש הרבה מאוד משמעויות, הציצית והציץ. זה בא מאותו שורש, שניהם קשורים לתחושת המחשבה. העיסוק בתכלת היה חלק מהעניין הגדול של סבא בספר קודשים וטהרות, שמקדיש להם הרבה מאוד זמן. נקודה נוספת, באותה תקופה גם הייתה התעוררות מיוחדת לעיסוק בירושלמי. הרדב"ז, שהיה הראשון שנתן לסבא את ההסמכה, שכתב גם פירוש של הירושלמי, העיסוק של דמויות אחרות באותו דור בירושלמי, ואני מניח שרבים כאן מכירים את התמונה המפורסמת של יום שישי בבוקר בבית הרב, בבית סבא, שבו היה שיעור בירושלמי, שיעור בירושלמי. ובשגר, בשיעור הזה, שיעור בלי ספרים, כן? זה היה זוכרים,
ובשיעור הזה ישבו שם הרב קוצ'ינסקי והרב הילמן והרב ישיב והרשימה המשיכה הרב עובדיה עדיין ועסקו בירושלמי על הסדר. לא צריך להגיד לכם שסבא טבע את הביטוי ראשית צמיחה פעולתנו בשנות ה-40 ואחר כך כלל אותו בתפילה לשלום המדינה שהוא חיבר. אני לא צריך לומר לכם שאחרי שסבא נסע במיוחד כדי לשכנע את רוזוולט לעשות משהו לעצור את ההשמדה ורוזוולט סירב אפילו להפציץ את המסעות למחנות אחרי שכבר עזב אותו, הרגיש שנשיא איזה חוסר נחת מהתשובה השלילית, אז הוא צלצל לבית המלון שלו סבא התגורר כדי לומר לו שלפי המודיעין שלו הגרמנים צריכים להגיע לארץ ישראל ורצוי שישאר לעצור את הברית לא יחזור לארץ. וסבא אמר לו, הנביאים יראו לנו על שני חורבנות, לא יהיה חורבן שלישי, כבר נכתב להחלטת בעריכות בקובץ שיצא לפני מספר שנים לזכרו של סבא. אני חושב שאני עובר לנקודה הבאה, אני רק רוצה לומר לכם, זה אירוע של, גם אירוע של YU, והרב סולובייצ'יק היה מרבה לדבר על כך שיש יהודי של גורל ויהודי של ייעוד. יהודי של גורל זה מישהו יהודי בגלל שהמוצא שלו הוא יהודי, בין להם יהודייה. יהודי של ייעוד זה מי שבחר להיות יהודי מתוך מחויבות לערכים מסוימים, כמו הגר. גם בציונות יש את שני הקולות האלה. יש ציונות של מקום מקלט, ציונות של גורל. וסבא עשה הרבה להצלת יהודים בשואה וזה בער בעצמותיו, אבל יש גם ציונות שנייה, ציונות של ייעוד, ציונות שרק בארץ ישראל אפשר לעבור תהליך מסוים, גם אישי וגם כללי, ציונות שהוגים, לא רק הוגים דתיים, גם הוגים חילוניים, הרחיבו עליה את הדיבור, וסבא היה בוודאי שייך לקבוצה שראתה בציונות את שני התהליכים. נקודה שלישית שעולה מהעיסוק בתכלת. כמו שאתם תשמעו בהמשך היום, היו כאלה, יש אומרים שהרב מדריס ובבל פה בירושלים, היו מאלה ואולי גם סבו, היו מאלה שנרתעו מלקדם את נושא התכלת, נרתעו מהיוזמות של האדמו"ר מגוז'ין, מתוך תפיסה שיבוא משיח והוא יגלה לנו את התכלת, ועליו לדחוק את הקץ. וסבא, עם כל הכבוד שלו למסורת, בוודאי לא ציפה שבכל שאלה צריך לחכות, הוא מאוד האמין בלקיחת אחריות, ואני חושב שהסיפור הקלאסי שמבטא את זה קשור לתקנות ימיימרת, זה לא נכון, לשור שהוא קצת לא רגיל, הזבו, השור שיש לו גם זקן קטן, שהתעוררה שאלה אם אפשר להכשיר אותו, ישנם מהאחרונים שאמרו שלא רק בעופות, אלא גם בבהמות, אנחנו לא אוכלים אותם אם אין מסורת שאין קשרים. מה שנאמר, עוף טהור נאכל במסורת, גם בהמה צריכה מסורת. האם יש מסורת על הזבו? וסבא, לא כשהוא פסק כמו אלה שאין צורך במסורת, אלא די בסימנים כדי להתיר את אותו שור, אלא שסבא גם מצא שהרבנים בעיראק ובאיראן היו אוכלים את הזבו, אז יש מסורת. אז כמובן תעוררה השאלה, האם מסורת של עדה אחת תקפה לעדה אחרת? סבא האמין בצורה מאוד חזקה בתפיסה הזאת של קיבוץ גלויות כבוד לכל העדות, ורב אחד שיצא ואמר שהמסורת צריכה להיות מסורת ליטאית, זה כל כך הכניס את סבא שהוא הביא הצעה למועצת הרבנות הראשית להכריז על אותו רב כזקן ממרא בגלל היחס שלו לרבנים מעדות אחרות. נקודה אחרונה, יש כאן לא מעט נכדים של סבא עצמונות הדברים בזהירות, אבל כמה שאני זוכר את הטלית שהבנתי שהייתה הטלית שלו והטלית של אבא, אבל הטלית של דוד חיים זכרונה לברכה לא היה בהם תכלת. והנקודה שאני רוצה לומר לכם זה מילה על הזהירות של סבא בנושא היוהרה והענווה. אתם יודעים שהגמרא אומרת שלארון במקדש לא היה מקום. זאת אומרת, אם קודש הקודשים היה 20 אמה, אז היה 10 אמה מצד אחד עד לארון, 10 אמה מהצד השני, אבל לארון
עצמו גם אמה וחצי, אהרון לא תופס מקום. יש איזושהי תפיסה שהתורה מקרינה על העולם, אבל היא לא נאבקת בלתפוס את המקום. ואצל סבא הנקודה הזאת בלטה, זה היה חלק מהחן שלו, ואני אספר לכם סיפור אחד שמבחיש את זה. סבא סיפר לי אחד השנשים שלו, עם סיום התפילה, הוא היה מתפלל מתפילת של רש"י, עם סיום התפילה, והמניין היה אצלו למטה בבית, בקומה הראשונה, אחר כך הוא היה עולה למעלה למשרד שלו, ושם, בצנעה, כשאף אחד לא ראה, הוא היה מוריד תפילת של רש"י, שם תפילים, מניח תפילים של רבנו תם, קורא בהם קריאת שמע, מוריד את התפילים של ראש של רבנו תם, נשאר עם תפילים של יד כשהם מגלגל אותם, כך שלא ראו את זה מחוץ לחוצה, כך הוא לבש תפילים של יד של רבנו תם עד לשעת הצהריים, לקראת הארוחה הוא היה מוריד גם את התפילים הללו. בהקשר הזה, אני רוצה לומר לכם שאני חושב שסבא, תפס את עצמו כחוליה בשלשלת ולא כדמות שחידשה יש מאין. העניין הזה של שילוב בין מדע להלכה, לא רק שזה חוזר כמובן כמו שבוז'י ציין לחכמי ספרד בינה ביניים, אלא שהמערץ חיות, שהיה אחד הרבנים הראשונים בעת החדשה שלמדו באוניברסיטה, הוא קדם לסבא בנקודה הזאת. והעיסוק בארץ ישראל, מהרב אלקנה לבין הנציב וכן הלאה, סבא מבחינה זאת ראה את עצמו כאחד בתוך שרשרת מופלאה של מחשבה. אני הבטחתי לכם קודם, אם יישאר זמן, סיפור מופלא. הסיפור הזה נוגע לאישה שטבעה גירושין בבית הדין בטענה אחת שבן זוגה לא מסוגל ללדת. הגמרא אומרת ש... חוסר יכולת ללדת זה עילת גירושין. אמרו לה דיינים בבית הדין, אבל את מעל לגיל 40, ולפי הגמרא, אמר רב חיסדא במסכת יבמות, מעל לגיל 40 אישה לא יכולה ללדת. הלכה אותה אישה לפרופסור צונדק, אותו רופא מפורסם באותם ימים, והביאה ממנו מכתב שעושה לה בדיקות, יש לה עוד כמה שנים טובות. אמרו לה בית הדין, אנחנו בהתנגשות שבין המדע שבתלמוד לבין המדע של היום, אנחנו מחויבים למדע של התלמוד, אין לך עילת גירושין. הלכה האישה, זה היה בבית הדין הרבני האזורי בתל אביב. הלכה האישה וערערה על ההחלטה הזאת לבית הדין הגדול. הגיע התיק לסבא. במקום לקחת את התיק, הוא כתב מכתב מזעם לבית הדין בתל אביב, שהתפרסם רק 40 שנה מאוחר יותר באסיה, כתב העת של הלכה ואתיקה. והוא כותב להם שם, אני מצטט לכם פחות יותר בשון המכתב, המדע שבתלמוד איננו ברוח הקודש, אלא הוא המדע שהיוונים ואריסטו ידעו באותה תקופה, אין לו מעמד מיוחד, וכשאנו יודעים אחרת, אנחנו מחויבים למדע של היום, כך הוא כותב שם. עד מתי נהיה אנו הרבנים, חס וחלילה, כבנות יענה, שאינם מתמודדים עם ההתפתחויות האחרונות, ואם אתם לא תקחו את התיק ותעשו את מה שצריך, אני אעשה את זה. וכמו שאתם מבינים, בית הדין בתל אביב עשה את שהוא היה צריך לעשות. אז אני מאוד שמח על הכנס הזה, שאני חושב שגם הוא המשך של אותה דרך מורכבת שסבא ואחרים סללו לכולנו.